הוא גדל בעיר רחובות כבן זקונים של רוני, זכרו לברכה, ומזל שתיבדל לחיים ארוכים. בילדותו היה לו חלום בכלל להיות שחקן כדורגל, אבל מגיל 17 מצא את עצמו שר על במות. רגע לפני שהחליט לפרוש ממוזיקה, שיר אחד בשם התינס אילי שינה את הכל, ומאז הוא עוסק במוזיקה, הופיע בארץ ובחול, ולאחרונה השתתף בכמה תוכניות ריאליטי מצליחות. הוא נשוי להלן ואב לשתי בנות. ערב טוב, לזמר רגב עוד. ערב מצוין, מה שלומך יקירתי? ברוך השם, מה שלומך? זו הפעם הראשונה שאנחנו ככה פייס טו פייס. ממש. ממש, התכוננתי לזה, אמרתי, וואו, אחד מרגשתי. אני רגשתי. תמשיך. תמשיך עוד קצת. כן. תשמע, לא להאמין מה שיר אחד יכול לעשות, אה? האמת שכן, זה באמת כמו שציינת בפתיח. 17 שנה. 2002, כן, 18 שנה, יצא סינגל, זה היה באמת אחרי שני אלבומים. שלא הביאו אותי לאן שרציתי, זה היה, כל הקריירה שלי זה משהו כזה מדורג, לאט, זה לא מאוד. זה לא פיק אחד שרץ למעלה ו... ואז אמרתי לאבא שלי והמנהל שלי דעה, אז אמרתי להם שני אלבומים, אחד עם מיקי גבריאלו, ועוד אלבום ביקורים ראשון עד השקיעה האחרונה. חבר'ה, זה לא קורה. אני זוכר את זה שבשנת 2000 לא הייתי כמו היום, כולם רוצים לאודישנים ורוצים להיות כוכבים נולדים עם האקס פקטורים והדבויסים וכל מה שקשור למוזיקה. לא נלחמתי על זה עם מרפקים. ואז אמרתי לאבא שלי והמנהל שלי, בואו, כנראה שזה לא הייעוד שלי בעולם הזה. אבל רגע, שנייה, לפני שאתה כבר סוגר לי את הפינה ומספר לי את הסוף, איך בכלל הכל התחיל? איך בכלל ידעת שאתה יודע לשיר? בית מוזיקלי, מאוד בית מוזיקלי, כן, אח שבכלל רוצה הוא להיות זמר גיל, מקליט את עצמו עם הקולות של פיראוס ועם שירי זוהר עיניי חכומות, ואני שומע את זה כזה מהצד, ומלחמת תרבות בבית, בין החיות הבכורות ליאת ועידית, אחת אוהבת ירדנה, רזי, השנייה אוהבת עופרה חזה. היה לכם בתוך הבית אחת שהבית בתוך ירדנה? בתוך הבית, חדר ליד חדר. בושה. זאת עם הפוסטרים של זאת, וזאת עם הפוסטרים של זאת, והיה כאילו... זה מלחמת עולם. מלחמת תרבות בבית לגמרי, ואימא שמבשלת לצלילי אגן הים התיכון. שם בעצם קיבלתי את המוזיקה המזרחית, השורשית של חיים משה, של אבנר גדסי. ובכלל, כמו שציינת, בכלל החלום שלי היה להיות שחקן כדורגל. והמוזיקה כזה, כמו חיידק, נכנסה ונכנסה. ובגיל 12 התחלתי לעבוד בדוכן פלאפל. הייתי מתגן ושר. בגיל 12? כן. לא קצת צעיר? כן, כנראה רציתי להיות ילד עצמאי. בגיל 12? שמכלכל את עצמו. כן, אז שנת 90, 91, הכלכלה בבית לא הייתה בשיאה, ולא רציתי להיות נטל על הוריי. וראיתי את עצמי ככה, סולל לעצמי את הדרך לפרנסה שלי, כמו שהיום אני יזמר, כאילו יזם וזמר, עושה הרבה הרבה דברים ופעלתן. אז באמת מגיע לדוכן פלאפל, ילד, שר, כל הזמן שומעים אותו, כל רחובות הייתה עוברת שם, בוא נע, מי זה הבחור שכל היום מרעיד פה את האזור? ובא אליי מי שניהל אותי בזמנו, ושמע אותי שר, ואמר לי, בוא נעשה עם זה משהו. כל הזמן הייתי שר במשפחה, חברים, אירועים, קטנים, לא משהו רציני, לא ראיתי את עצמי כזמר. בית כנסת וזה? בית כנסת זה היה מסט. מסט. שמה, לפי דעתי, בית כנסת היה אבא ששלח אותי למורי. תימני. ברור מגיל תמי. תשע, ולומד את פרשת השבוע. מדהים. ועולה שליח ציבור. אני חושב שכל הפידבק הקולי שלי, את הדחיפה היה מהמתפללים שלנו בבית כנסת התימני. שם כל הזמן דאגו שאני אהיה שליח ציבור, ואני אקרא את בר יוחאי, וערבית של שבת, ולמחרת על הספר. כל הזמן, אז הייתי בתימנית, זה נקרא מזלם. כן. כל הזמן מסלסל כמו שצריך, ושם בעצם קיבלתי את הגרון השורשי של הסלסולים, שעד היום ככה מדהים. מובילים אותי. מדהים. ואז מהפלאפל הוא שומע אותך וזה מתחיל? ואז כן, בוא נעשה עם זה משהו, ואני זוכר שהיה לו רקע של, בעולם המוזיקה, ואמרתי, יאללה. אמרתי, אבל לא עוד מעט מתגייסים לצבא, כאילו, בואו נראה לאן קודם כל נתגייס. ביום הראשון של השירות הצבאי, רק קיבלנו את הזריקות, לקחו אותנו לערב הבאי בקום, התגייסתי עם כל החבר'ה מכיתה י"ב שלי, ואז היה להקת צבאית, ואז אמרו, יש פה מישהו שרוצה לשיר? ואז אני רואה את כל החברים שלי ככה קופצים לשמיים, כן, יש פה זמר תותח.
ואז עליתי לשיר, ואז הלכתי לבחינות ללהקה צבאית. שמעו אותך ואמרו בו. כן, שרתי להם את גידי גוב, קח אותו לאט את הזמן. אמרתי ככה... נבוא להם. לא נעשה את זה ב... לא נבוא עם איזה מעוול. ננקה את זה. כן, כן. את המניירות. כן. ולא התקבלתי ללהקה. לא התקבלת? לא, לא. אבל לימים אני חייב לסגור ככה את הפינה הזאת עם המפקדת שלא קיבלה אותי. אמרה לי, שרת נפלא רגב. רק באת עם כפכפים לאודישן, זה לא עובד היום. כאילו, הייתי עם חייל עם פטור נעליים, צריך להיות מורכב כזה. מה קשור הנעליים לכל? לא הבנתי. כן, אבל כאילו בגלל שזה רצתה חייל, אז אני ראה בעייתי קצת. כאילו, מה, אתה בא, חייל צריך להיות עם הנעליים להתחייל כמו שצריך. אבל היה לך פטור. לכי תגידי לה את זה. לא קיבלו אותי, אבל באמת התחלתי לשרת בצבא, ושם בעצם נפתח לי הקריירה המקצועית עם אלבום ראשון, 1999, אלבום ראשון ביקורים יוצא. אני רואה את עצמי כחייל, משתתף המון תוכניות טלוויזיה, מתחיל לקבל את החשיפה. אבל זה עוד לפני השני אלבומים שהוצאת? או אחרי? לא, לא. זה האלבום הראשון. זה האלבום הראשון, והוא לא מצליח כמו שרצית. לא, בסדר, קורה. ואז אלבום שני, שגם נותן לי עוד סטפ בקריירה, אבל לא האלבום הגדול. ואז זה בא. אבל מה גרם לך להמשיך? מה... אם שני אלבומים לא מצליחים. קודם כל חיידק המוזיקה, זה משהו שמחלחל בי. קודם דיברנו שתי שניות, אמרנו איזה אות של הערב טוב, אני ישר שר. זה משהו שיש משהו בנשמה שלי שאוהבת לשמח את עם ישראל, את כולם, לא משנה איפה, ואם זה באירועים, חתונות, חופות, בארץ ובחול, כל מיני ארגונים למען, לחיזוק העם, במיוחד בתקופה כזאת, דווקא בסגרים האלה, הוצאתי ככה מוזיקה שנורא מרימה את העם, שיר של ניסים, יעקב שוויקי, מאמין בניסים, ולא נפסיק את השמחה, ככה שירים להעלאת המורל, ולאו דווקא שירי אהבה. יש במוזיקה שמרגיש שאלוהים, אני שליח של זה, לחזק את הרגשות, לחזק את הלבבות, ולאחד את כולם דווקא ברגעים כאלה. טוב, בתקופה הזאת מאוד חשוב לאחד. בוא נדבר רגע על אבא שלך, הוא זה שאמר לך, אל תפסיק, תמשיך. את רוצה שנבכה פה בכוח. נבכה ביחד, אתה בוכה, אני בוכה ישר. כן, אבא שלי זה... זה הכל בשבילי, כאילו, באמת ליווה אותי כל הקריירה. היה כאן... לפני כמה שנים הוא נפטר? שש שנים. שש שנים. והתווה לי את כל האישיות שלי, הדרך הארץ, הנועם, אני לפעמים נראה כאילו זמר כזה ש... לא נותן מרפקים, ולפעמים גם שרוצים לעשות איזו כתבה מעניינת עליי בכל מיני מקומות, אז בואו רגב, בואו תוציא קצת על ההוא, בואו תוציא קצת על ההוא, וזה לא הדרך שלי. הדרך שלי שהמוזיקה תדבר, והנועה, והישראלי היפה, זה מה שאני רוצה להראות, שאפשר לעשות את זה גם אחרת. וזה קיבלת מאבא? וזה מאבא שלי, שבאמת הכניס בי, ומאמא כמובן, דרך ארץ, גדלנו בבית מכובד, מסורתי של קידוש, של הנחת תפילין, להיות הישראלי היפה ו... שמרת על הדברים האלה בבית שלך? עד היום, עד היום. אני חושב שברגע שהתמסדתי והכרתי את אשתי המדהימה, הלן, היה חשוב לי באמת, ברווקות שלי, בעוונותיי, נסעתי בשבת וגם עבדתי ב... אבל היום, ברוך השם, מהרגע שמצאתי את האחת שלי בגיל 29 זה היה, שמירת שבת, שמירת שבת? שמירת שבת. וואו. לא, כי לא נוסעים בשבת, בית כנסת, קידוש, כן, זה לאט לאט. עכשיו אנחנו רק עם הטלפון, אבל לא אמרתי את זה. לאט לאט. אני רואה בך ובעלך כמשהו כמודל לחיקוי לדרך הזו. אני לא יודעת איך עושים את זה בלי זה, אבל זה, אתה יודע, הפן האישי שלי בגלל... יש לנו את זה, היא גדלה בבית מאוד מאוד דתי. אה, כן. אשתי, ויש לנו שתי בנות, אדל ואמה, יש להם שתי שמות. וואו. של צדיקות, אדל שרה. אדל היא אימא של רבי נחמן, כאילו, מרבי נחמן. אדל הבכורה, זה הבת של הרבי נחמן. רבי נחמן. והשנייה, אמא לאה. אמא זה אלוהינו מלך העולם. יפה. השם הצדיקות, שרה לאה. יפה. כן. וואי, מרגש, אתה מרגיש מחובה. צדיקות אמיתיות. כל הזמן אני אומר לה, צדיקה של אבא, כל הזמן מסביר לה שאל הלכי העם שלנו ועל הרוח החיובית. גם אם היא עושה משהו לא כילדה, אני אומר לה, צדיקה, לא מתנהגים ככה. ככה בנועם כזה? כן. אתה יכול לבוא לך, אני הכי רגוע, אני הכי רגוע, אני אבוא אליי רבית. ככה, דבר עם הילדים. נראה לי עם שישייה זה יהיה קשה קצת. איך את עושה את זה? אתה רואה? הנה. יש את חייל, יש את חייל. הנה, אין קול. לא נורא, אני אדבר היום בשבילי. כן, בי... תודה שאני גם אשאל את השאלות. לא, זה אני עוד עומדת. אז יצא לך לעשות כמה תוכניות ריאליטי, וגם כן הלן נחשפה לתעשיית הבידור, התפרסמה בעצמה, התחילה ככה...
לא הלחיץ אותך? האמת שבהתחלה נורא חשבתי שרק אחד בבית... זה עד פה. זה נשמע כאילו שוביניסט כזה. שרק אחד בבית יתפעל נורא קריירה עסוקה, כי גם באמת אני מופיע בלילות, וגם מעבר לים, המון, בעשייה מרובה, ברוך השם. והיה משהו כאילו שהיה איזה רגע שאמרה לי, רגע, ויש איזה תוכנית, אני לא, לא, כי לא עקבתי. ואז אמרה, יש משהו המרוץ למיליון, ואני רוצה שנלך. לאשתי, מי שמכיר אותה, אי אפשר להגיד לו, היא אישה מדהימה, יפהפיה. ואמרתי, מה, הלכתי רק בשביל סמן וי כזה, רק שלא יקבלו אותנו. ואפו עלינו, והשאר היסטוריה, והיום היא מעצבת דעת קהל באינסטגרם. עובדת פרזנטורית של ישראל, שגרירה. עסוקה ככה עד הגג. אז איך מוצאים את האיזון? שבת, רוגע. והיא כבר מודיעה לי, השבוע אני בזה, בשלישי, בין השעות כאלה, אתה עם הילדות, הכל טוב, אנחנו בווייב חיובי בבית, ברוך השם. אחד למען השנייה. הקריירה שלה מאוד מאוד חשובה לי, כמו ששאלה, כמו שהקריירה שלי חשובה לה. אחד למען השני. אז אתה אבא פעיל? אני משתדל, תמיד יש תלונות לאישה שאני אף פעם לא, לא, לא מצליח להגיע לרב שלה. היא תמיד ממלמלת לעצמה. יאללה, עוד יש לו תלונות, הוא גם לא עושה כלום. לא יודע אם את מכירה את זה מהבית. מכירה מצוין. אבל תמיד יש לכם תלונות, אני משתדל. כי אתם פשוט לא מספיק מוכשרים בזה. תודה רבה. מה לעשות? משתדל להיות... אתה עולה על הבמה, אתה מאוד מוכשר, נכון? ברוך השם. יופי, אי אפשר להיות מוכשרים בהכל. תודה. זה רק נשים יכולות להיות עם קריירה ומוכשרות בבית. ולכן, זה נשים. אתם תסתדרו. תגיד, אני אשאר פה. את תסתדרי עם אלה לגמרי. תגיד, הנה, בגלל זה אני אשאר לך אשת חיל. כי את יכולה לעשות הכל. אני נותנת לך את הטיפ שעודד ככה בשקט 90 קונה אותי, ראית מה זה? יאללה. יאללה. לא, אבל בן זכר. עזרת השם, עזרת השם. יש לנו את מנורת המאור באזור שם, כל הזמן קורא, אח שלי אמר לי, גם יש לו 4 בנות ובן, ואמר, תקרא מנורת המאור. עזרת השם. הקדוש ברוך הוא ייתן לך את זה. אמן. אמן. טוב, אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה. די, אני נהנה. כן, גם אני תכף, אנחנו חוזרים מהר, תדאג, וכבר אנחנו חוזרים, תישארו איתנו. חזרתם אלינו, נמצא איתי כאן, אז אמר רגב עוד. אתה יודע, יש ניגוד להרבה אמנים, אני חייבת להודות שיש משהו שאני מסתכלת אחלה, אתה פורח ועובד בתקופת הקורונה, ואתה ככה תמיד בעשייה ותמיד תמיד... יש, אני חושב שיש משהו מאוד חיובי בעשייה שלך. חייב להיות חיובי, אני לא חושב לשבת בבית ולבכות על מר גורלנו ייתן לנו משהו, ואני אחד באמת שגם כשאני מסיים הופעה בלילה, 2:00 בוקר, קם 8:00, מניע את החיים, דוחף קדימה. אני חושב שיצאתי עם מיזם מסיבת המרפסות של ישראל. בסגר הראשון, אני זוכר את ראשית מרץ, איך שדברים שנסגרו, באתי לקחתי מסעית, הגברה, תאורה, רשויות מקומיות, עפו על זה. שימחתי אנשים, את עם ישראל במרפסות. מדהים. איפה לא הייתי? בצפת, ירוחם, רמת גן, הרצליה, יבנה, רחובות, הכל, הכל. חרשתי את המדינה לאורכה ולרחבה, והייתי באמת בעשייה פו, פו, פו. ואם זה שכבר הדברים כבר נפתחו, אז אם זה מופעי דרייבין באור יהודה, ברמלה... איך זה? מוזר. להופיע עליה, אבל זה כיף, זה כיף ש... תראה, המוזיקה שלנו, התרבות, זה לנפש. בריאות הנפש והגוף, אנחנו חייבים לתת לעם ישראל את הדבר הזה של אנשים יושבים בבתים ונוחתת עליהם העצבות והדיכאון, וזה לא בריא. יש דברים אחרים שיכולים להרוג את האדם, ולא הקורונה לצורך העניין, ובאמת ראיתי בזה שליחות. לקחת המסעית הזאת ובאמת לעבור 4 שעות בעיר, במרפסות, ולשיר להם, אני מאמין בניסים, אני יודע שיש אלוקים, והוא בורא עולם, הכוח של כולם, שומע את קולי. מזל שלא התפתיתי לשיר. אני שומר עליי. אז אני רואה בזה שליחות, באמת, להיות בעשייה כל הזמן, ולהופיע בדרייבין, וקפסולות, ולחתן ל-20 איש בחופה, וכל מקום שיגידו, אני שם באווירה חיובית. מדהים. כן. באמת מדהים. זה שליחות הקוליות הזאת. הקדוש ברוך הוא נתן לי אותה, את הקול הזה, וגם בבית כנסת, מחזיר לו. כשאתה הולך לבית כנסת, אתה חזן? כן. אתה יכול להגיד איפה אתה מתפלל, אני אבוא.
עכשיו עברנו מרחובות להרצליה. לא, זה קרוב אולי, אנחנו ברעננה. ברחובות הייתי בבית כנסת של תימנים. הרגשתי את זה בעצמות. עכשיו אני מחפש להרצליה איזה בית כנסת תימני ליד המגוריי, וזה... אז אני מתפלל איפה הכי קרוב לבית, כן. אתה טס לשלושה שבועות עוד מעט להופיע במיאמי, ואז אתה יושב לי פה... גם בניו יורק דרך אגב. מיאמי וניו יורק. כן. אני חייב להגיד לך משהו שהצופים שלנו ידעו כל... אני נכנסתי לפעם ראשונה לארצות הברית ב-2007, וחזרתי אחרי עשור. היה המון המון ביקוש וזה, אבל הגעתי ב-2017 שוב לניו יורק להופעות, ואני חושב, ואני זוכר שאת הדבר הראשון שעשיתי זה היה ללכת לקבר של הרבי מלובביץ'. לא הייתי. חייבת. אני יודעת, מה אני עושה? חייבת, יש שם משהו... חזק, אה? זיקוקים, יש לי צמרמורת. ונכנסתי לקבר של הרבי, ואמרתי לרבי, כל פעם שכף רגלי תדרוך בניו יורק, אני מגיע אליך ראשון להודות לך. כמו נדר כזה. ואני שומר על זה עד היום, קרוב לארבע שנים, כל פעם שאני בניו יורק, יד ראשון, הקבר של הרבי, תפילה. מדהים. למען עם ישראל, למען חיילי צבא ההגנה לישראל, לפרנסה, לבריאות, להצלחה, לכולם. כל הכבוד. אני בכלל פוקד קברות צדיקים. כן, לא ידעתי. כן, אני בכלל ראש חוד. יפה, רבי שמעון. חופשי. ברור. פשוט בעזרת נשים, לא רואים, היא באה לעזרת גברים. וטוב שכך. ברור. אז רגע, אז אתה נוסע עכשיו למים מזה, אבל ישבת פה מקודם, אמרת לי, אני רוצה בן, קורא מול המנורה, זה, איך קראת לזה? אז באמת, מנורת המאור. מנורת המאור, לא מכירה את זה, קורא מנורת המאור, לא מכירה, כן? אני אגיע הביתה, אני אצלם לך. צלם לי, לא מכירה את זה. לא, אני לא רוצה יותר בנים. אני לא רוצה לתת לך את שלי, כי זה... אני לא רוצה, אני לא רוצה... שישה ילדים יש לי, כמה יש לך? שניים. אהוה, תדבר איתי בשישה. דברי עם אלן. ומה? שתגיד לה שזה אפשרי, זה לא כזה ביג דיל, כי היא אומרת, שניים הרגו אותה. כן, תביא לה עזרה. יש לה את כל מה שהיא, קרבתי לאימא שלה הכי קרוב שיש, בשביל העזרה הזאת, והיא בעננים מזה, ואני מקווה ש... שזה יעשה את זה. זה יקרה, כן. בעזרת השם. כן. אבל זה בטח לא פשוט ככה לנסוע לכל כך הרבה זמן. לא אומרים לא לפרנסה. נכון. גם כשהיא מעבר ים. מסכימה. ואם הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אשמח את הקהילות. מי הקהל באמת? הקהילות הישראליות? קהילות יהודיות. יהודיות? בישראלים שם. ואם יש ביקוש ואוהבים, בוחרים בי, ברוך השם כל פעם מחדש, יש לי ויזת אמן שאני גם יכול לגור שם. השמן, המקצועי, עובד על ה... אהלן, אהלן. כן. אז... היית רוצה לגור שם? לא. יופי. אני חושב שזה... בערב שבת אומרים בברכת המזון, ישבור עול גלות מעל צווארנו. ממש. ואני חושב שזה... נכון, מרגישים את זה שם? זה עול. שקוראים ברכת המזון בחול, נכון? זה מוזר? כן, אבל למה? אני, כשאני קורא את ברכת המזון שם ועושה לקהילות שם גם ערבי שבת של פיוטים. וואי, טיל! צריכה לשמוע אותי בשבחי ירושלים, כולם עומדים, הכוסות יין וברכנו. ברכנו, השם אלוקנו. וכל, ו... לא להתפתח. לא, אני לא יכולה, כמה הייתי רוצה, לא יוצא. אז הפיוטים, וזה, זה ללח... הם צמאים לזה. בטח. הם צמאים למוזיקה שלנו, לפיוטי השבת, שהנשמה שלה מתרוממת. מדהים. זה הכי כיף, לחבר אותם לקדוש ברוך הוא ולאמת. מדהים. כן. אתה מדבר כל כך הרבה יותר דוסי ממה שאני הייתי מעיזה לדבר. לא, אני לא חושב שאני דוס. לא אמרתי שאתה דוס, אמרתי, אתה מדבר, דיבור כזה. אני מאמין בו, הוא נתן לי את כל הסיבות בחיים והאיתותים לדעת שיש משגיח לעולם ויש דרך. ואין לסתות ממנה. וגם אם אני אעזוב אותו יום, הוא יעזבני יומיים. אז למה? אז אתה לא עוזב. למה להסתכסך איתו? אבל אז... הוא דואג לטפח אותי בלי שמונה. אבל הוא גם, אתה יודע, הוא גם נתן לנו לוח ספר חוקים ונתן לזה, איך מפרידים. איפה, זה תמיד מעניין אותי. שמה? שהאמונה יכולה להיות אש? תראי. אבל מפרידים את זה מ... לא, אני לא מפריד, אבל אני עושה מה אני יכול. אוקיי. שלא יכעס עליי. לא, חס ושלום. אל תעשי לי סכסוכים, לא באתי שצריך לחיות עם הקדוש. חס ושלום, אוהב אותך, תראה. אוהב אותו, אני הבן שלו, הוא אבא. נכון. ומה שאני יכול, אני עושה, וכל פעם לוקח על עצמי עוד דבר ועוד דבר, ויכול להיות יום אחד שאני... כן, אתה הבן שלי, התחזק. תיזהר, הלן בבית, הלן בבית. מה יהיה עוד דקה ומה יהיה עוד עשור, אבל כל פעם שהנשמה שלי, אני ממלא אותה בעוד דבר, אז אני מרגיש טוב. שורך.
הפתעת היום, נכון? מה זה, הרגת אותי היום? באתי עם רעיון אחר לגמרי בראש, בכלל לקחת את זה לכיוון אחר. יכולה לא מבין לאן שאת רוצה. לא, תמה, אני מבסוטי. כל מה שאת שואלת, אני אענה. לא, אתה עונה יפה, למה? אני שמחה לשמוע את זה. טוב, אני צריכה לשאול אותך גם על החיבור עם ביבי ושרה, כי זה מתבקש, אי אפשר שלא. לא, אי אפשר שלא, אתה... אז הוא גם מלכותי. כבוד ראש הממשלה, אני חושב שזה באמת אישה מדהימה, קודם כל שרה. יצא לי לפגוש אותה כמה פעמים. הופעתי גם בבלפור, בבית שלהם. כן. אני חושב שאני שמח שכל פעם... אבל אתה מופיע באירועים של הליכוד וזה, זה מתוך אמירה פוליטית, או וואלה, הזמינו אותי, אני בא? קודם כל, אני זמר. כן. זה הפרנסה שלי. וכן, אני שמח שכבוד ראש הממשלה בוחר בי. וגם אנשי הליכוד בוחרים בי, לשמוע את קולי כל פעם מחדש, ולעלות איתו באמת על הבמות ברגעי הסי, רגע לפני ההצהרות המיוחדות שלו. כבוד גדול, אני חושב שיש לנו באמת ראש ממשלה ומנהיג משכמו ומעלה, שעושה למען העם שלנו באמת, כמו שצריך. אז אתה מבסוט. אני ברוך השם. באופן כללי, אמרתי לך, אתה... אני איש עם פייפ חיובי. מה זה חיובי? הוצאת סינגל חדש? נכון, 5 בבוקר. כן. מה עם השעה הזאת? זה השעה שאתה חוזר? אנחנו נשמיע אותו באחד בצהריים. כן, אבל זה השעה שאתה חוזר הביתה. לא, לא, זה לא השעה שלה. זה באמת שיר של חבר'ה מוכשרים, זה מתוך האלבום העשירי שאוטוטו יוצא. שיר שבאמת כתבו לי חבר'ה צעירים, זיו בן ישאל ופיני נתיניאל, והתחברתי לשיר הזה, אני חושב שהוא מושמע עכשיו ממש טוב ברדיו, וביוטיוב עם הצפיות של המיליון, זה... אוכל שם. איך אתה עם השעה 5 בבוקר, זה שעה שאתה... זה או שאני חוזר או שאני מתהפך. כן. תלוי מה... אתמול למשל חזרתי מהופעה. ברוך השם, שימחתי בחור שחגג 40, ואמרתי לך, איפה שקוראים לי, אני שם. מעדיף להסתכל על החצי כוס המלאה כמה שניתן. זאת אומרת, אתה לא מקטר בתקופת הקורונה? אני יודע שהנגנים שלי והסאונדמנים ואנשי הבמה והנהגים, באמת, תקופה, בואי, באמת תקופה קשה. אבל אם אני אשב ואני אתייפח בבית ולא אחשוב איך אני כן מגלגל את זה וכן מפרנס את הבית וכן עושה, אז את יודעת, לא נגיע לשום מקום. אבל באמת תקופה קשה לכל החברים, ואני במקום שלי מסמס לאנשים הקרובים אליי מהתעשייה, אם אני יכול לעזור במשהו ברמה של אוכל המקרר ו... למען אני הראשון שיעשה את זה, ובמיוחד לאנשים הקרובים אליי, וגם לא הקרובים אליי. יש אנשים שממש הגיעו לזה? כן. אני חושב שיש סיפור מאוד מאוד קרוב, שאני לא... לא, לא חושב, מברור שלו. לא, שהיה כאן, שהיה בטלוויזיה, על אחד מאנשי התעשייה, שבאמת זעק באחד האולפני טלוויזיה, וזה בן אדם שעבד איתי ועובד איתי, וברמה של פת לחם. אנשים הגיעו פשוט לשיגעון, שהפרוטה לא נמצאת בכיס, ולא יודעים איך סיים את היום ומה לאכול. זה עשה לא טוב ועושה לא טוב לאנשים. אני הרמתי טלפון, הרבה לפני שהוא צעק, אמרתי לו, תגיע אליי, אני רוצה לעזור. כן, כי יש באמת חבר'ה בתעשייה שלנו, אנחנו נסגרנו ראשונים. והפתיחה, מה שנקרא, לא רואים אותה באופק. זה מטורף. אבל אני חושב שכמו בעולם התרבות, גם בספורט אנחנו רואים משחקי כדורסל בלי קהל, ו... אני מקווה שעם החיסון שהגיע בימים האלו, אנחנו נראה את האור. אתה תחסן? כן, למה לא? אני הראשון שרוצה להתחסן ולחזור לשגרה שלנו, די, אנחנו סובלים מהדבר הזה, מהקורונה, שתעוף מאיתנו. לא מלחיץ אותך להתחסן? לא. אני חושב שאם יאשרו את זה שם באמריקה, הכל יהיה בסדר. כן? כן. את לא מתחסנת? פחדנית? מזריקות, ממחתים? לא, אני לא יודעת, אני קצת... בואו ניתן, החבר'ה בארצות הברית ובאירופה מתחסנים קודם, בואו נראה עד שזה יגיע אלינו. למה זה יגיע? כאילו עד שזה יגיע למספר של האזרח ה3 מיליון, יעברו עוד הרבה, ואז אנחנו נלמד הרבה פרטים על זה. יחסנו אנשים אחרים קודם. אם אתה באמת, לפי מה שאני שומעת, אתה אומר איפה שיש עבודה, איפה שיש פרנסה, אני מגיע. אז אתה כל הזמן עובד, יש רגעים שאתה נח, שאתה אומר, אוקיי, יאללה, עכשיו אני רוצה להסתלבט. בשבתות אני נח. כן. ובימים שאני לא עובד, אז אני עם הילדות שלי, ועם אשתי, ועם המשפחה. לא, אבל גם אם אמצע שבוע ואתה לא עובד, אתה בטח על זה, אתה מייצר, אתה זה. כל הזמן, כן, אני אוהב את זה. ואשתי גם מבינה את זה, היא גם רואה בי, כאילו... היא מפרגנת, היא מפרגנת, כן. ולך תכבוש את העולם, בעל יקר שלי. וכשיש את הווייב החיובי, גם כשהייתי בארצות הברית לפני כמה שבועיים, שלוש,
לפני, אם אני אומר לה, תשמי, הלן, יכול להיות שאני אמור לחזור פה בקרוב. יש אישור עם הגברת? אומרת לי, תלך, תכבוש את העולם. חמודה. כן. אנחנו בעד הלן. ברגע, כן, ברגע שיש ברכה מהאישה, הכל ברוח כל טובה, פתוח. הבית... בלי עין הרע. ברור, הבית רץ. רק תברכו אותנו ואנחנו... מה זה? זה אנחנו מברך אתכם, הקדוש ברוך הוא מברך אתכם, הוא צריך אותי. אבל את המראה של הקדוש ברוך הוא, אם יש בך כעסים חס ושלום. ברוך השלום. אז זה משהו נכון. כועס עלינו. זה נכון, זה נכון. זה באמת עובד ככה. כן. חגגת 40 השנה. כן, וואו, די. הילד... עשור חדש. הילד מתבגר. התחלתי באמת כבן 18, עם אלבום ראשון. ואני כבר למעלה מ-20 ומשהו שנה בקריירה ובעשייה, וברוך השם, ברוך השם. זה מטורף. נמצא שומר על המקום, יחד עם התוכניות שכמו שציינתי, התארחתי עם זה ביחידה ובמרוץ למיליון, והישרדות תמיד לשמור על הגחלת ולהיות עם הראש מעל המים, ותמיד, תמיד, תמיד שירים ועשייה. ואני מרוצה מאוד במקומי, ומכל מה שאני עושה. איך אתה עם עולם הריאליטי? כשבאמת שאלן בנתה אליי עם הקטע של המרוץ למיליון, אז לא הכרתי את התוכנית. אני איש חדשות. אז אני גם צופה בחדשות של... בפוליטיקה של ערוץ 20, אני נורא דבוק לזה. כל דבר אני ניזון ולומד ומקשיב. לא הכרתי את התוכנית, ואז אמרה לי, רגב, בוא... ואז ליך שכבר התחברנו באמת לתוכניות הריאליטי, נכנס בי החיידה, כי באמת כשהשתתפתי בתוכנית והגעתי להופעות מעבר לים בניו יורק, מיאמי ולוס אנג'לס, פתאום אני רואה שהישראלים רואים ויודעים, וזה עושה משהו לקריירה, עושה משהו חיובי, במיוחד שאתה יוצא אדם טוב גם בתוכנית הזאת כלפי האישה ונותן לה את המקום המכובד, אז אנשים רואים את הצדדים החיוביים, לא רק את המוזיקה, רואים את הרגב כאדם, משהו שאני לא יכול לפעמים להעביר רק בשירים. ולמשל בהישרדות, היה לי שוק קטע עם אחד המתמודדים שקצת אגרסיבי, ודאגתי ככה למתן ולהביא את הישראלי היפה, המכיל, שלפעמים בפייט, במילים טובות, לשון רכה, עוקרת שור, אז מראה צדדים נוספים על האישיות שלי, משהו שלא תמיד אני יכול להעביר רק באלבומים או בהופעות. אז מה אתה עושה עוד? וזה מקרב אליי, מקרב אליי אנשים. היית רוצה לעשות עוד ריאליטי? כרגע בוא נירגע, בוא נהיה בבית. אבל יכול להיות שהכוכבת שלי בבית אולי תעשה איזה משהו של... נכתדים, אולי בקרוב משהו, דברים שאי אפשר לדבר עליהם. כן, הבנתי. טוב, שיהיה לה בהצלחה לאן שהיא לא תלך. לגמרי. אבל אם... טוב. לי זה בא, חצי מהארון אני רק מדבר עליה. חמדה, נו, בסדר, על מי תדבר? חצי ממך? נכון. אז חצי עליה. נכון. שיהיה בהצלחה ורק ככה לסיום, יש לך איזה מטרה לעשור. מה, כבר נגמר? כן, אמרתי לך, נו. בוא נעשה זמן פציעות. אז מה, איזה תוכניות יש לך? משהו לעשור הקרוב? בן זכר. עם הקדוש, זו התוכנית, להמשיך באמת להופיע, לשמח בארץ, לכבוש כל במה אפשרית, קהילות בחו"ל, בחו"ל, באמת, אני מוצא את עצמי גם כל פעם שאני מגיע, למשל עכשיו הייתי בבלגרד, אז בבית חב"ד, בבלגרד, משמח, ומראה כל הזמן איפה ש... לחזק את כולנו ולהמשיך לשיר, לשמח, בן זכר, בריאות לכל עם ישראל, לכל צבא הגנה לישראל. אמן, אמן, אמן לכולם. רק בשורות טובות לעם ישראל. אמן, אמן. תודה, תודה רבה. תודה רבה לך, באמת, נהנתי מאוד מאוד מאוד. והלן, אני חושבת שזה היה ממש ברור. ולכי על זה, נשמה, יש לי 6 ילדים, אנחנו מתקתקות את זה, קטן עלינו. תודה רבה שצפיתם בנו, בהצלחה עם הסינגל החדש, ואנחנו ניפגש בתוכנית הבאה.